קוראים לי אדם, ואני האדם האחרון על האדמות. טוב, טכנית אני לא ממש אחרון, אבל כל אלה שמסביב הם לא באמת אנשים. לפני כמה זמן, לא בטוח כמה, כדור הארץ הותקף על ידי חייזרים. כל מי שנושם את האוויר הזה הופך להיות נתון לשליטתם, הופך להיות אחד מהם. עדיף כבר גוויות מאשר חייזרים במסווה. כל בוקר עם זריחת השמש אני שוקע בשינה, וכל ערב אני מתעורר. אני הורג את מי שאני יכול, את מי שלא יחפשו בבוקר. היי אדם. זה הדוקטור. שנים לא ראיתי אותך. הוא מציג את עצמו כאיש משכיל, פסיכולוג. בסדר גמור, מצוין. שמח לראות אותך. חשבתי שעזבת אותנו. הכרתי אותו בזכות אשתי, היא שלחה אותי אליו פעם. אז איך הולכים הטיפולים עם דוקטור אלכסנדר? בסדר גמור. זה היה לפני אתה הרי יודע שזה רק לטובתך, נכון? לפני שאני... מה אתה עושה כאן? הדברה. חייב לזוז. תסלח לי. עשיתי את זה כי אני אוהב אותך. קוראים לי אדם. אני האדם האחרון על האדמה.